חברי הכנסת, יש הזדמנות נדירה להפוך את מצב אומלל ליתרון בשביל ישראל ובשבילנו. קודם כל, צריך לגייס את הכישרונות שלנו, של כולנו, שכעת הולכים לבזבוז ולא מצטברים בדרך שאנחנו יכולים להשתמש בה. צריכים לבנות מכללה לפתרון בעיות מורכבות לאזרח. צריך לכנס אסיפה מכוננת של מנהיגים, מנהיגי דת, מנהיגי שכליות, מנהיגים טכנולוגיים של חזון ושל השראה, לצלב את הכישונות של המנהיגות עם הוראה ועם יישום של פתרונות לאזרח. וככה אנחנו יכולים לבנות חברה מסונתזת בין מלאכת המחוקקים ובין מלאכת הסטארט-אפ לישראל. וזה מה שאני מתכוון לעשות מבית הנשיא, להפוך את בית הנשיא לפס ייצור של פתרון בעיות מורכבות. ואני פונה לכל חברי הכנסת שטרם הציעו ונתנו המלצות לפנות ליו"ר הכנסת ולבקש שהועיל שנדחה מועד הבחירות, שההצבעה או ההצעה שלכם ייספר ויקלט כדי שאני יכול להתחרות במסגרת הבחירות הקרובות לנשיאות.